Love is in the air. It's in our way to time. De, wat is het? Maar dat snap je wel, love you, baby. Maar love you, baby. היינו בבודרו, חבר'ה, יש לו חברה, שתיים רצו לשכב איתו, אבל הוא נאמן לחברה. איזה יופי! קבלו! יש צרפתיות בבודרו, מאף להם עץ בראש עליי. לא שומעים אותך, בוא תגיד את זה שוב. בוא נשומע. אף להם עץ בראש עליי. יפה!